כלב! מה זה, מה יש פה? אין מגבוה! זה מה יש פה? מה יש שם? תביא לרחרח את הברך! תביא לרחרח! אוי, זה נעים! אוי, זה נעים כל כך! איך? בן אנוש מטונף! יו, מה יש במקרר? זה אוכל? הכל בשבילי? הכל שלי לנצח? מה? את עושה לי טיזינג עם האוכל! תביא את האוכל! איפה האוכל? אוכל בפה שלי! אוכל בפה שלך! לא, שימי כבר את הרצועה! שימי, תבדנו, אחי, את הדלת! יו! במערכון הקודם. בואי אני אספר לך סיפור. דבר ראשון, ריטריט, ביי. בואי אני אמצא אותך, בוא. דבר ראשון בלהיות כלב, לא לאבד ריכוז. אף פעם לא לאבד ריכוז. אוי, חתול, חתול. עצרו הכל את החתול. יואו, בוא אני זנת החתול, זנת. בואי נה, בוא. לכם כמו גבר, מה? יאללה, אם לא אתה קולר. תביא, מה זה DSLR? מה זה, זה סטיל זו גם וידאו. תביא, הולכם. בואי אני אספר לך סיפור. היום הלכתי פה, אתמול הלכתי פה, שלשום הלכתי פה, כל יום הולך באותו מקום. חושבים שאני טיפש? מה, אני לא רואה אותו דרך? יאללה, נו, הביתה, נו! מה אתה מצלם לי גם כן? זוז לי מהדרך. בטח תשים לי באינסטגרם. זוז לי, אתה בפנסוניק שלך. מה זה, מה את עושה? בולי, שיט, כדור, זה כדור! יזונה, תביא את הכדור! הוא כבר יאללה שלך, נו! כדור! לא מבין לך, לא רוצה, הוא שלי! הכדור הזה מעכשיו הבן שלי, קורא לו בוני! לא, זה פתא לעולם! אין זה כיף, עכשיו שאני כלב, אין לי יותר בינה! החיים הם חסרי משמעות! יש מישהו בדלת! יש מישהו בדלת! הולי שיט, יש מישהו בדלת! לא שמים? מישהו בדלת! מה, לשם? תענו לדלת! מה עם זה ביונסה? יאללה, הפנים שלכם תהיו אדומות כמו עגבנייה! יאללה, אני סוף סוף יכול למצוץ לעצמי! רגע, מה את קושרת אותי? נו, אני לא עלה על הספה! איזה כיף להיות על הספה! למה אני כלב? איך זה קרה? שבוע שעבר שיחקתי לול! מה קורה עם המערכונים האלה? תעזוב אותי! מה, אני אגבל זולה, מה אני הכלב שלך? די לצלם, נו, בא, מה? אל תיגע בי, אתה הורס לי את התסרוקת, נו, שי! השקעתי עם עמוס! וואלה, לא מתאים לי חיי הכלב. אללה, אני חוזר להיות בן אדם! איזה כיף לא להיות כלב יותר! מה? אני יונה?